בסרטון אנחנו נדבר על מהי טמפרטורה ומה קורה לחלקיקים בתוך החומר. יותר נכון אבל לשאול מה ההבדל בין גופים בעלי טמפרטורות שונות. לפני שנדבר על טמפרטורה אנחנו צריכים להבין מה זאת אנרגיה, ובפרט אנרגיה קינטית. אז אנרגיה בשפה פשוטה היא היכולת של גוף לבצע עבודה. כלומר, היכולת של גוף להפעיל כוח לאורך מרחק מסוים. קיימים סוגים רבים של אנרגיה. אנרגיה קינטית היא אחד מהם, והיא אנרגיה שמקורה מתנועה. באנרגיה קינטית, היכולת לבצע עבודה נובעת ממצב התנועה שיש לאותו גוף. הגוף למעשה יכול להמיר את התנועה שלו בעבודה. אז בואו ניקח דוגמה. תארו לעצמכם מסעית שנוסעת לכיוון קיר. אם המסעית כבדה מספיק ומהירה מספיק, ייתכן ויהיה לה מספיק אנרגיה להפיל ממש את הקיר. הפיזיקאים נותנים לזה נוסחה מתמטית. EK, זאת אנרגיה קינטית, שווה למחצית מהמכפלה של המסה במהירות בריבוע. ככל שהמסה גדולה יותר, כך יהיה יותר אנרגיה קינטית. וכמובן, ככל שהמהירות גבוהה יותר, יהיה אנרגיה קינטית גבוהה יותר. גם לחלקיקים שראינו בסרטון יש אנרגיה קינטית. אבל אם תשימו לב, לא לכל החלקיקים יש בדיוק אותה אנרגיה קינטית. יש כאלה שנעים מהר יותר, יש כאלה שנעים לאט יותר. ולכן אנחנו צריכים להגדיר טמפרטורה כמדד לאנרגיה קינטית ממוצעת. צלזיוס, שחי ב-1744, פרסם למעשה את הסולם הראשון של הטמפרטורה, והוא ייחס את התנועה של החלקיקים לתנועת החלקיקים במים. במצב קיפאון הוא הגדיר שזה 0 מעלות צלזיוס, ובמצב רתיחה 100 מעלות צלזיוס. אז בואו נסתכל על הביטוי המתמטי של טמפרטורה. טמפרטורה היא ביחס ישיר לממוצע של האנרגיה הקינטית של החלקיקים. אנחנו רואים פה שני סימונים חדשים. אחד נראה כמו האות אלפא, והוא אומר שהטמפרטורה היא ביחס ישיר. היא איננה שווה, לא כמו הסימן שווה. בין הסוגריים, למעשה אנחנו מקבלים את הביטוי שראינו קודם של אנרגיה קינטית, והסוגריים למעשה אומרים לנו שמדובר בערך ממוצע. והנה מגיע קלווין. קלווין, מדען בריטי, החליט לקחת את הביטוי שראינו קודם ולבנות סולם חדש. כשאין לחלקיקים מהירות כלל, זה אומר שאלה הם מהירות קינטית כלל, ולכן הוא הגדיר את המצב הזה כ-0 קלווין. אין לחלקיקים אנרגיה קינטית בכלל. אם אנחנו נשווה את הביטוי הזה לסולם של צלזיוס, אנחנו נראה שמדובר בטמפרטורה נמוכה מאוד, מינוס 273.15 צלזיוס. אי אפשר לרדת מתחת לטמפרטורה הזאת, כי אי אפשר לרדת מהאנרגיה הקינטית האפסית שיש לחלקיק שאיננו זז. עכשיו אנחנו נדבר על כיצד החלקיקים נעים בתוך החומר. ישנם שלושה סוגי תנועה עיקריים. הראשון הוא הרטט, הוויברציה. חלקיקי החומר למעשה אינם זזים ממקומם, והם רועדים במקום, ימינה ושמאלה. הסוג השני של התנועה נקרא טרנזלציה, הוא מעתק. במצב הזה החלקיקים של החומר נעים בחלל ממקום למקום. הסוג האחרון של התנועה נקרא רוטציה או סיבוב. באנימציות הקודמות לא אכלנו לראות את הרוטציה או הסיבוב של הכדורים, כי כשהם מסתובבים במקום אנחנו לא שמים לשום הבדל. רוטציה מתבצעת בחיי היומיום, גם כשאנחנו מפעילים את המיקרוגל, אנחנו למעשה גורמים למולקולות המים להסתובב במקומם, ובכך הם מעלים את האנרגיה הקינטית שלהם ואת הטמפרטורה. מה שאנחנו יכולים לראות עכשיו זה למעשה הרבה מולקולות של מים. כאשר אטום החמצן מיוצג על ידי כדור אדום, ושני אטומי המימן שמחוברים אליו בקשר כימי מיוצגים על ידי כדורים לבנים. שימו לב לשלושת סוגי התנועה. מולקולות המים גם רוטטות ימינה ושמאלה במקומם, תנועת הוויברציה, גם מסתובבות סביב עצמן, תנועת הרוטציה, וגם נעות במרחב, תנועת המעתק, הטרנזלציה.